צהריים טובים, שמי גלעד דנין, אני מהנדס חומרה ואלגוריתמיקה בחברת אפימיל שנמצאת בקיבוץ אפיקים ליד הכנרת. בוא נגיד שהתחלתי לעבוד שם או שחיפשתי עבודה בצפון, הדבר האחרון שחשבתי שאני אגיע אליו זה לעבוד עם פרות. זה ממש לא התחום הטכנולוגי האוטומטי שעולה לנו בראש, אבל מסתבר שחלב וכל מה שקשור סביב החלב זה כבר מזמן לא ברמה של הקשר בין הרפתן לפר הנחמה או חגית שייתנו לה את הכמות שהוא רוצה, אלא מעורבת פה טכנולוגיה מפה ועוד הודעה חדשה, ואני משתלב מאוד פעיל בתוך התחום הזה, ואני אצפר לכם יש מערכת אנליזה שאני מפתח לצורכי שערוך של מחלות בפרה על בסיס גימות חלב. בעצם המכשיר שאיתו אני עובד זה איזשהו אנלייזר של חלב שהוא מבוסס על... יש איזשהו פוינטר טוב, נעשה את זה ככה. אוקיי. כמו שאתם רואים פה... זהו המכשיר, זה נקרא אפי-לאב, שהוא בעצם מכשיר שמפתח, עושה ניתוח של החלב בזמן אמת. החלב בעצם מגיע מהפרה דרך הצינורות האלה לתוך המכשיר הזה, ובתוך המכשיר הזה נעשית אנליזה אלקטרו-אופטית של החלב, בתחום מרחב של אורכי גל. ובעצם המכשיר, מה שהוא משערך, זה את מרכיבי החלב העיקריים, שזה השומן, הפרוטאין, הלקטוז והיד נטויה. וגם המודלים האלה שאיתם הוא משערך, הם מבוססי, הם פותחו במטלאב עוד לפני שהגעתי לחברה. בעצם המטרה שלי להשתמש באותם מידעים בסיסיים של המכשיר הזה ובעוד דברים נוספים שתכף אני אראה לכם מתוך הדאטאבייס המאוד רחב שהרפת מספקת לנו, משערך את מצב הפרה. אז טיפה על באמת המכשיר, יש פה בעצם... נעבוד בלי זה. בעצם יש לנו פה מערך של לדים מצד אחד של החלב, והחלב עובר פה, ובצד שני יש בעצם איזשהו גלאי IR שקולט את האינפורמציה, והאינפורמציה הזאת נכנסת לתוך איזשהו מעבד אמבדד, שעושה אנליזה בסיסית ומוציא שערוך של המרכיבים למערכת הניהול של הרפת. ובעצם האפליקציה שאני מפתח היא משהו שמשרך מדד שנקרא SCC. SCC זה Somatic Cells Count. Somatic זה בעצם תאי גוף שמסתבר שבזמן החליבה וגם לפניה בעצם יוצאים מתוך העטין של הפרה לתוך החלב. זה קורה גם בחלב תקין, שתדעו שאתם שותים גם תאים של הפרה. אנחנו מן הסתם, הפרה היא מכונה, אבל היא מכונה ביולוגית, עם היתרונות ועם החסרונות של העניין. כשיש הרבה תאי גוף, מדובר בדרך כלל על אינדיקציה של דלקת. בדרך כלל הדלקת נקראת דלקת רצפת העטין. וזו מחלה שאנחנו לא רוצים שתגיע לחלב שלנו, ולכן נעשות בדיקות על כל דגימת חלב שמגיעה, או כל טנק חלב שנאגר ברפת. נעשית בדיקה של המחלבה, אם זה תנובה או שטראוס וכולי. הם עושים בדיקה של כמות, רמת התאים הסומטיים, והיה והיא עוברת סף מסוים, פשוט זורקים את החלב. ממש לוקחים טנקים שלמים וזורקים אותם לפח. ולכן הצורך המאוד מאוד חזק של המערכת שלנו הוא לשערך בעצם את כמות התאים הסומטיים בזמן החליבה, והיה ואנחנו מזהים שהפרה היא סומטית, זאת אומרת היא בסבירות גבוהה היא חולה בדלקת רצפת העטין, אנחנו רוצים בעצם להפריד את החלב שהוא נגוע לצורך העניין ולמעשה לזרוק רק אותו ולא את כל הטנק שנגר על ידי כל העדר במשך חליבה או שתיים. קצת בשביל האילוסטרציה, בעצם יש פה שתי דגימות חלב, אחד חלב הלבן, אופה, החלב הלבן הוא חלב נורמלי, כמו שאתה רגיל לשתות אותו מהמכלים שאנחנו קונים בסופרמרקט,
ולידו חלב צהוב שהוא חלב מלא בעצם במוגלה. בוא נקרא לילד בשמו, זה מוגלה. ואנחנו מאוד לא רוצים, גם אנחנו כצרכנים בוודאי לא רוצים לשתות חלב כזה, ואנחנו כספקי חלב מאוד לא רוצים לספק חלב כזה. אז הפרויקט הזה יש לו חשיבות עולמית, זאת אומרת זה משהו מאוד מאוד שנוגע לכולנו ומפה החשיבות. קודם כל התשובה היא כן, זאת אומרת אני עושה את זה גם, המטרה היא כמובן לשרך את המחלה כמה שיותר מוקדם. יש לה, למחלה, יש, כמו בבני אדם, יש לה אבולוציה מסוימת, וכמובן היא כמובן לשרך כמה שיותר מוקדם את המחלה, כדי באמת בראש ובראשונה לקרוא לווטרינר שיטפל בפרה, לפני שהיא חולה בצורה כרונית. וצריך גם לומר שאם הפרה היא באמת חולה בצורה כרונית, הגזר דינה עשוי להיות, אתם יודעים. אז יש לזה חשיבות גם, אני בתור אוהב חיות, יש לי גם חשיבות כאילו אישית בעניין. אבל תודה על השאלה. אוקיי, עד כאן זה הרקע בעצם על במה אנחנו עוסקים. בעצם המבנה הפרויקט הוא מבנה של יצירת מודל שערוך. השלב הראשון הוא בעצם אגירת מידע. זאת אומרת, אגירת מידע, וזה לא רק אגירת מידע שהיא נעשית אוטומטית על ידי המכשור שקיים ברפת, אלא בעצם יצירת מידע שהוא פונקציה של, או פונקציות של המידע הבסיסי למטרות שערוך, ותכף תראו למה הכוונה, וזה בעצם השלב העיקרי של הפרויקט, זה בעצם להבין איזה דברים במידע הגולמי שקיים ברפת רלוונטי בכלל לבעיה של מציאת תאים סומטיים, שזה בעיה כבדה בפני עצמה. אחרי שאנחנו בעצם יוצרים את המידע הרלוונטי, יוצרים מודל, והמודלים שאנחנו מדברים עליהם בדרך כלל הם מודלים של קלאסיפייר, SVM, בגרטרי, כל המשפחה של הקלאסיפיירס, ואז בעצם עושים לו איזושהי אבלואציה מול דגימות אמיתיות של מעבדה שמגיעות, שאנחנו אספנו למעשה של הניסוי שאני עובד על הדאטה שלו, אספנו בערך 30 עד 40 אלף דגימות חלב. וכמובן יש פה שני לופים סגורים של שיפור המודל וגם לופ יותר רחב של מציאת דאטה יותר מתאימה למודל. התחומים שאני עוסק בהם בעצם הם דאטה מיינינג, משין לרנינג וסיגנל פרוססינג, ותכף תראו גם למה. האתגרים, יש פה כמה וכמה אתגרים מאוד משמעותיים. אחד זה בעצם סינכרון של דאטה רחבה שמגיעה מכל מיני מכשירים ברפת. היא דאטה די גדולה, מדובר פה על סדר גודל של מיליונים של שורות דאטה, כל אחד עם איזה 100 דאבלים, זה כמות נכבדה מאוד לטיפול מהיר. שם המשחק פה הוא גמישות, אנחנו בעצם אני במחקר, זה פרויקט מחקרי. במחקר אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, אנחנו צריכים לפתח מערכת שתתאים בעצם לכל הדרישות האפשריות שאנחנו נרצה. בראש ובראשונה דרישות גרפיות, אנחנו רוצים להציג דאטות שונות, בזמנים שונים, בצורות שונות. בנוסף לזה, המודל הוא בעצם מבוסס על בעצם פונקציות של הדאטה, והפונקציות האלה יכולות להיות כל פונקציה שהיא. מרמה של טרנספורם פוריה, עד חיבור בין עמודות שונות, אינטגרלים, כל מה שאתם לא רוצים הוא בא בחשבון, ולכן יש פה דרישה ליצירת פעולות מתמטיות גמישות בזמן אמת. זאת אומרת, המשתמש רוצה להגדיר איזושהי פעולה לבדיקה, והוא עושה את זה בזמן אמת, ואני עובד המון המון עם מחרוזות ופונקציית איבל שבעצם מבצעת מחרוזת. ונושא של פרמטרים, יש המון המון פרמטרים, כל פעולה מתמטית יש לה כמה וכמה פרמטרים, החל באיזה עמודות עליהם אני עובד, איזה פעולות, ועוד כהנה וכהנה, ויש פה צורך מאוד מאוד רציני לשלוט בפרמטרים ולדעת לנווט אותם. לצורך הנוחות של העבודה, גם שלי וגם של מפתחים אחרים שהם לא בכך אנשי מטלאב, אלא אנשי חיות, וטרינרים וכדומה, פיתחנו, אני וחבר שנמצא פה במקרה באולם, או שלא במקרה, פיתחנו ממשק משתמש, הוא בעצם הולך וגדל, שבו בעצם אנחנו רוצים בעצם להציג אינפורמציה בצורה של סקופ,
אני קורא לזה אפילו אפיסקופ, שזה בעצם להציג כל מיני אינפורמציות על הפרה, על כל מיני פרות, בשביל להתרשם ומפה להמשיך הלאה. זאת אומרת, הנה אנחנו רואים איזשהו משהו שהוא מתאים לתופעה, נראה לנו הגיוני, אנחנו רוצים להמשיך ולפתח איתו. אז פה מטלאב עזרו לנו מאוד עם הנושא של ממשק. המבנה של הקוד הוא בנוי בצורה מאוד, מאוד בלוק אוריינטד, והוא גם כתוב באובג'קט אוריינטד. יש פה את ה... יש לי פה פוינטר. יש לי פה את הרפת, שזה בעצם מאגר המידע שלי. יש לי פה את איזשהו מודול שקורא את הנתונים, מדובר הרבה מאוד קבצים של טקסט או אקסל או יונמית. אגב, המערכת בנויה גם בשביל לעבוד עם SQL, והיא מאוד גמישה בהקשר הזה. יש מולה, יש את האנלייזר, שהוא בעצם כל הפעולות המתמטיות והניתוחיות נעשות פה, והוא מוציא גרפים ומודלים ואלגוריתמים, ויש את הממשק בעצם של שהמשתמש יכול להיות או בדרך MMI או דרך סקריפטים. קצת על גיידלנדס שהנחו אותי, זה באמת הרבה מאוד שימוש באובג'קט אוריינטד. עשיתי פה קורס של יומיים, נקרא מטלאב מתקדמים. היה קורס מאוד מאוד רציני וממוקד, בעיקר בנושא של אובג'קט אוריינטד. והדבר הלא פחות חשוב שגיליתי שם היה שימוש במשהו שנקרא דאטה סט, ואני פה רוצה קצת להתעכב על זה. דאטה סט זה איזשהו דאטה טייפ של מטלאב, שהוא בעצם עם מטריצה, אנחנו כולם מכירים מטריצות. רק ההבדל הוא שבעצם המטריצות שם הם יש להם שמות. לכל עמודה יש שם, גם לכל שורה יכול להיות שם, וזה הופך את העבודה בעיקר באזור הסטטיסטי למאוד יעילה ונוחה. אפשר לעשות פעולות על סאבסטים שמוגדרים על ידי חלק מהעמודות, אפשר לעשות פילטורים, אפשר לעשות המון המון פעולות דרך הדאטה סט. זה משהו מאוד מאוד חזק שאני ממש ממליץ למי שלא מכיר להיכנס אליו. וכן השתמשתי גם בגלל שאני רוצה לעשות ניטור של אירועים בזמן אמת ברפת, רציתי לייצר איזשהו קוד שחי ברפת במערכות שאין בהם מטלאב, ולכן השתמשתי בדפלוי טו בשביל לייצר את הכלי הזה שיעשה בעצם מוניטורינג על אירועים בזמן אמת ברפת. בעצם כלי המשחק שעומדים בפני יצירת המודל הם בעצם איזה עמודות של דאטה להשתמש בהם. עמודה יכולה להיות המרכיב השומן של הפרה, בעצם מספר הימים שלה בתחלובה, יש הרבה מאוד פרמטרים של הפרה שהם רלוונטיים. או כמו שאמרתי קודם, איזה פעולות מתמטיות אני רוצה לבצע, איזה אלגוריתמים, וכמובן הפרמטרים, הרבה מאוד פרמטרים. מדובר פה על רק הקובץ של הפרמטרים שלו, זה כמה אלפי שורות, שתבין. קצת על באמת מבנה הדאטה, יש לנו פה את הסנסורים עצמם, שהם בכמה רזולוציות של זמן, יש ברמה של סשן חליבה, יש ברמה, ברמה יותר עדינה של פולס, אני לא אכנס כרגע על מה מדובר, אבל מדובר על, בכל חליבה של פרה יש בערך 50-60 פעימות של חלב. יש את הפארמינג דאטה, שזה בעצם מידע וטרינרי וההיסטוריה של הפרה. יש את על כל פרה אצלנו יש איזשהו מין טאג שנמצא על הרגל, והוא נותן מידע פדומטריה על התנהגות הפרה, ומסתבר שפעילות הפרה מאוד מאוד רלוונטית לנושא של תאים סומטיים, שבוא נזכר שזאת המטרה של כל העניין. וכמובן יש את הרפרנס שאנחנו בעצם כדי לדעת אם באמת הפרה חולה או לא חולה, יש לנו דגימות מעבדה על כל חליבה. זה מבנה הנתונים, ופה נכנס מושג חדש שנקרא פיצ'ר. הכוונה בפיצ'ר בהקשר הזה זה בעצם איזושהי פונקציה על מסד הנתונים שלנו, שהיא ברמה של חליבה. ובעצם רוב העבודה שלי בעצם לייצר כל מיני פיצ'רים שונים ומשונים, שבסופו של דבר ייתנו לנו תמונה בעלת משמעות לגבי התאים הסומטיים. בעצם אני משתמש פה בשלב של קלאסיפיירים, הראשון שבהם זה SVM, מי שמכיר, Support Vector Machine. אני לא ארחיב עליו, אבל הוא בגדול, הוא נותן, יש לו שתי, הוא עונה על שתי שאלות אופטימיזציה, אחת שכמובן בזמן יצירת המודל יהיו לנו מינימום שגיאות, וגם שהמרג'ין, הנויז מרג'ין של המודל יהיה מקסימלי. זה בעצם הגיידלנד של SVM, ואלגוריתם מוכר וידוע, אני משתמש גם בספריות של מטלאב.
קצת גרפים שככה ייתנו לנו איזשהו מושג על מה מדובר, אז בעצם בפלוט העליון יש פה בעצם את רמת ה-ACC של הפרה, והוא נמדד באלפים של תאים סומטיים בסמק, וזה מידע שהוא פר חליבה, וכל חליבה בעצם יש לה איזשהו, כמו שאמרתי, מחולקת למין פעימות של פולסים שהם בערך 50-60 עד 100 פולסים לחליבה, וזה המידע, דוגמה, זה מידע של פלואו, זה בעצם כמות החלב ליחידת זמן, וזה הפאט, ובעצם העבודה שלי כרגע היא בעצם לבצע איזשהו עבודת ניתוח של סיגנל פרוססינג על כל החליבות האלה, ולראות האם יש ביניהן לבין המידע הביולוגי על הפרה, האם יש קשר. ואני עושה את זה כמובן על הרבה מאוד פרות, אני לא אכנס פה לכל הגרפים כי זה די הרבה. אחד הדברים שאנחנו רוצים בעצם לבדוק, האם יש באמת, מהו ההבדל בין פרה סומטית לבין פרה לא סומטית, והרבה מאוד העבודה היא בעצם נעשית במבט, פשוט להסתכל על החליבות ולראות האם יש בכלל קשר בין המידע שאנחנו יודעים, הפרה אם היא חולה או לא, לבין צורות הגלים שישנם פה, וזה ממש עבודה של סיגנל פרוססינג. אני שוב חוזר על המודל, כי זה קצת, לפעמים גם אני ברוב כל העבודה בתוך הדאטה, אני שוכח בעצם מה המטרה, אז המטרה היא בעצם בסופו של דבר לייצר מודל שמשערך תאים סומטיים, וזו עבודה מאוד מאתגרת, ומי שרצה לשאול שאלות, גם עכשיו וגם אחר כך מוזמן. תודה רבה. יש שאלות?